נפתור שאלה עכשיו בהסתברות, הסתברות עץ אפשר לקרוא לזה? סוג של וברנולי, עץ וברנולי, ותכף תראו למה הכוונה. זה שאלות מבגרות, סעיפים מסוימים, במקום שנפתור את כל השאלת בגרות בשביל להגיע לסעיף הזה, תמצאתי את כל הנתונים והבאתי אותנו ישר לסעיף הזה, כדי שנתנסה בניסוחים שאנחנו לא פוגשים. הקישור השאלה למטה ואנחנו מתחילים. בקופסה יש 40 כדורים. על 28 מן הכדורים רשומה הספרה 1 ועל השאר רשומה ספרה 0. דני מוציא באקראי כדור מהקופסה, רושם לעצמו את הספרה שעליו ומחזיר את הכדור לקופסה. בכל פעם שהוא מוציא כדור שרשומה עליו והספרה 1, הוא צובר נקודה. הוא יפסיק לשחק כאשר יצבור 5 נקודות. מה ההסתברות שדני יצבור 5 נקודות אחרי 6 פעמים בדיוק? אחרי 5 פעמים בדיוק. בואו נראה, תכף נבין את השאלה, אבל בואו נעשה סדר. יש לנו 40 כדורים, על 28 מהם רשום הספרה 1. כמה זה? 28 מתוך 40. אז ההסתברות היא שלוצים כדור כזה, 28 חלקי 40 זה 0.7. ועל שאר הכדורים, שזה 12 מתוך 40, רשומה הספרה 0, שזה 0.3. אז ההסתברות להוציא כדור שיש עליו את הספרה 0 זה 0.3. עכשיו שימו לב למשחק, ממש אני רוצה שתשימו לב. הוא מוציא כדור, רושם. אם יצא לו אחד, כדור עם מספר 1, הוא קיבל נקודה, מחזיר ובוחר עוד פעם. יצא לו כדור 0, כתוב עליו 0, הוא לא מקבל נקודה, מחזיר ומושך. מושך עד שיהיו לו 5 נקודות. ברגע שיש לו 5 נקודות, הוא עוצר, עוצרים את המשחק. אומרים, מה ההסתברות שזה יקרה לו אחרי 6 פעמים? אחרי 6 פעמים. הלא הוא יכול, תראו, למשל להוציא 1, 2, 3, 4, 5, ובכולם יצא לו 1 על המזל, אז הוא יפסיק אחרי 5 משחקים. הוא יכול, בואו ניתן כמה דוגמאות, אולי 2, 3, 4, 5, 6, 7, הנה 7. לדוגמה, יצא לו 1, 1, 0, 0, 1, 1, 1, הוא עצר. כמה פעמים הוא שיחק? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. וכל מיני וריאציות כאלה. אנחנו רוצים שזה יקרה אחרי שהוא הוציא 6 כדורים, 6 פעמים, שיחק 6 פעמים. כדי שזה יקרה, אני אעשה עכשיו 6 מקומות. 1, 2, 3, 4, 5, 6. תראו, אם הוא יבחר כבר פה 5 כדורים, קיבל 5 נקודות והוא יפסיק. הוא יפסיק לפני שהוא יגיע לשישי. אז כדי שהוא יגיע לשישי, אנחנו רוצים להבטיח שבהוצאה השישית יהיה לו אחד. את האחד האחרון. את הנקודה האחת האחרונה, החמישית. זה לשריין את המקום השישי. אנחנו רוצים שיצא לך פה אחת. ובפה, מה אנחנו רוצים? שיצא לך? כמה נקודות הוא צריך לצבור? 5 בסך הכל. נקודה אחת שריינו למקום השישי. הנה. פה מתוך החמישה אנחנו רוצים שתביא לנו 4 נקודות. 4 נקודות, שלא יהיה 5, 4 נקודות. 4 מתוך כמה ניסיונות? 1, 2, 3, 4, 5. אתה צריך 4 הצלחות מתוך 5. כלומר, מה אנחנו עושים? את זה אנחנו משריינים, ופה עושים ברנולי. פה אנחנו רוצים 4 נקודות מתוך 5. משנה לנו באיזה סדר? זה לא משנה לנו באיזה סדר. 1, 1, 1, 1, 0. ואז זה יהיה החמישי. 1, 0, 1, 0, רגע, אני מבלבל כבר. 1, 1, 0, 1, 1. לא חשוב לנו הסדר. אנחנו רוצים 4 הצלחות פה מתוך 5. 4 הצלחות, הצלחה זה להוציא 1. אז פה על זה עושים ברנולי. ואז מה עושים? זה אנחנו רוצים שבמקום השישי הוא יוציא 1. מה ההסתברות להוציא 1? זה 0.7. אז המקום השישי משוריין והוא 0.7. פה אנחנו עושים ברנולי ואחר כך כופלים בזה. ברנולי זה אומר את ההסתברות להוציא 1 בחזקת מספר הצלחות, כפול המשלים ל-1 זה 1 מינוס 0.7 זה 0.3, בחזקת מה שנשאר, 5 פחות 4 זה 1. זה שיצא לנו 4 מתוך 5 ושהשישי יצא 1. בהסתברות שאנחנו אומרים ואנחנו עושים כפל. אנחנו רוצים 4 הצלחות מתוך 5 ואת השישי גם הצלחה. ולכן כפל.
לוקחים את המחשבון ועושים ברנולי לאלה. 5. 4 זה, טוב, זה 5 כמובן. 5 כפול זה. אני אעשה כבר במחשבון 0.7 בחזקת 4. כפול 0.3, שימו לב, כפול 0.7. זה כפול השישי. זה יוצא 0.252105. זהו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.